כלי חדש שהתווסף למטלאב הוא ה-Satellite Communication Toolbox. ארגז הכלים הזה נועד לספק כלים לתכנון, הדמיה וווריפיקציה של מערכות ותשדרות של תקשורת לוויינית. ארגז הכלים מאפשר מידול וויזואליזציה של מסלולי לוויין וניתוח התקשורת. בנוסף ניתן לתכנן אלגוריתמים של השכבה הפיזית עם רכיבי RF, מקלטים של תחנות קרקע, לייצר גלים ולבצע וריפיקציה של התכנון. בעזרת הטולבוקס ניתן לקנפג, לדמות ולנתח קווי תקשורת לוויינית מקצה לקצה ועוד. פרטים נוספים מופיעים בקישור. אחת האפליקציות החדשות שמופיעות ב-Satellite Communication Toolbox היא ה-Satellite Link Budget Analyzer. בעזרת האפליקציה הזו ניתן להכניס את הנתונים על תחנת הקרקע, על הלינק ועל הלוויין, ולקבל את הניתוח עם הלינק בדג'ט, לקבל את הנתונים, לקבל את הגרפים השונים, כפי שמופיע לנו כאן. ה-Wavelet Toolbox הוא ארגז כלים שכולל אפליקציות ופונקציות לניתוח וסינתזה של אותות. ניתן באמצעותו לגלות באותות אנומליות ואזורי שינוי, אפשר לנקות אותות מרעשים, לנתח את האותות בהתמרות זמן תדר שונות, ולהשתמש בטכניקות האלה על מנת לחלץ מאפיינים מהאותות לצורכי למידת מכונה ולמידה עמוקה. פרטים נוספים על ארגז הכלים הזה בקישור. הקוד ג'נרטור תומך היום בהמרת קוד מטלאב לקוד C++ בפונקציות שלא התמחו בעבר. חלק מאיתם עם הפילטר דיזיין, הפילטר דיזיין פילטרינג, הספקטר אנליסיס ומז'רמנט, המולטי סטרינג פרוססינג, המולטי סיגנל פרוססינג, טיים פריקוונסי אנליסיס ועוד. לרשימה מלאה אפשר להסתכל בקישור הנמצא למטה.